One, two, three, four. עכשיו 3 בלילה. אני צריכה לארגן את הדברים שלי לטיסה וזהו, אז יאללה, בוא נארגן. טוב, אני אשים עליי עכשיו את החליפה הנעימה הזאתי ואני ארוז פיג'מה, בגד כזה, בגד כזה, בגד כזה, בגד כזה. אני אשים עליי קשת, ארנק, לא, ארנק אני צריכה לארוז בתיק או בטלפון וזהו. עכשיו אני רק אתקלח. רגע. אז סיימתי להתקלח, אני אשים את החלוק, עכשיו אני אשים את החליפה. טוב, עכשיו אני רק ארוז אותם. וזהו, אני מוכנה לצאת. אעדכן אתכם שאגיע לשדה תעופה. ביי, תודה על הטרמפ. אוקיי, אז הגעתי לשדה התעופה, ועכשיו אני יכולה ללכת לאכול. ואז אתקן אתכם שיקבל את הכרטיס טיסה. טוב, סיימתי לאכול ועכשיו אני אראה לו טלפון את השם שלי, את הכרטיס טיסה ואת הדרכון, ואז הוא ייתן לי לעבור. כך, תסתכל. אוקיי. זה דרכון שלך? לא, זה כרטיס טיסה. אוקיי, אני אביא לך אותו בית. תגיד לי דרכון. אוקיי. קחי כרטיס. תודה רבה. תודה רבה. על דבר. טוב, עכשיו אני אחכה עד שהגיע התור שלי להביא את המזוודות. אוקיי, זהו, עכשיו אני אשים את המזוודות שלי פה. אני אקח לי אחד.
את צריכה להיות פה. עוד פעם. מעולה. את תקינה, את יכולה לצאת. אוקיי, תודה רבה לך. בבקשה. תעברי. טוב, אז הגעתי לפה, עוד מעט יקרזו לי לעלות על המטוס. אני אצלי משהו מהמכונה. שוקולד. אישי ויחכה לי. טיסה מספר 314 להגיע למטוס. אוקיי, אני טיסה 314, אבל לא הספקתי לאכול את השוקולד, אז אני אוכל אותו במטוס. אוקיי, אני מושב 02. אני אעלה את המזוודות שלי. בדפוס. זה תיק טיסה, אני אשאיר אותו בלעדי. אעדכן אתכם מתי שהטיסה תיגמר. סליחה? כן? הטיסה נגמרה, רציתי שתקומי שלא תפספסי אותה. תודה רבה לך. בבקשה. כן. טוב, אז נחתתי בפריז. מי שלא יודע לאן טסתי לצרפת, ועכשיו נחתתי בפריז. אוקיי, אז אני אלך למלון שלי. אעדכן אתכם שאגיע, כי אין לי כוח עכשיו לצלם את כל הבידוק הביטחוני. אז ביי. אוקיי, אז הגעתי למלון, נראה לי הכי טוב בפריז. אז אני אלך לעשות צ'ק-אין. ויאללה. שלום. היי, מה קורה? בסדר, החדר שלי מוכן. מה המספר? 239. לא, עוד לא מוכן. את יכולה להמתין בחדר הזה. יש פה חדר המתנה יפה וכיף. ואנחנו ניקח לך את המזוודות. טוב, אז הגעתי לחדר הזה, הוא ממש יפה. עוד לא הספקתי לאכול את השוקולד, אז עכשיו אני אוכל. ממש טעים, חיכיתי לביס הזה. טוב, אעדכן אתכם מתי שהיא תקרא לי. מה? אוקיי, קרא לי, אני אלך. כן? החדר שלך מוכן. קחי את המפתח. אוקיי, ממש תודה. אין על מה. אוקיי, הגעתי לחדר שלי. עוד מעט המזוודה שלי מגיעה ואני אפרק הכל. טוב, אז מי דופק? המזוודה שלך? תודה. אין על מה. אוקיי, עכשיו אני אפרק הכל בארון ואחזור אליכם. אוקיי, אז סידרתי את הכל בארון. וזה המפתחות לבית שלי. אז אני אשים פה. ואני אלך להתארגן לבריחה. טוב, אז אני אשים בגד ים. ואני אקח את התיק הזה עם המגבת.
ואת הטלפון ואת המפתחות, וזהו. שכחתי לציין, זה מלון, הכל כלול, אז אני לא צריכה להביא את הארנק שלי לשום מקום או לקנות דברים במלון. זה מלון בחינם כאילו. טוב, אני הגעתי לבריכה, נתראה שיהיה במה. אז תפסתי לי פינה עם מקום מושלם, ואני עכשיו אכנס למים. אוי, קר. טוב, אבל עדיין כיף פה. אז יצאתי מהג'קוזי, היה ממש כיף. עכשיו אני אשים מגבת. היה ממש טעים. זהו, נראה לי אפשר לחזור לחדר. טוב, אז הגעתי למלון, כאילו לחדר. עכשיו אני אתקלח ואלך לישון. טוב, אז התארגנתי במקלחת ועכשיו אני אתקלח. עכשיו אני אתארגן לשינה ואעדכן לכם שיהיה עם פיג'מה במיטה. טוב חברים, עכשיו אני במיטה, אני אכבה את האורות. שיהיה לילה טוב. בוקר טוב. אני אתארגן ואלך לארוחת בוקר. טוב, התארגנתי ואני מוכנה לארוחת בוקר. אתכן אתכם שאני שם. ביי. טוב, אז הגעתי לאיפה שארוחת בוקר. אני אתפוס לי כיסא מקום ואתחיל לאכול. אוקיי, תפסתי לי מקום ושמתי את האוכל האהוב עליי, פירה, לחם עם אבוקדו וביצה ומילקשייק. שיהיה לי בטרום. וואו, היה מושלם. ואני אקח לי עוגה קטנה לקינוח. אוקיי, לקחתי את העוגה, אני אשב ואני אוכל אותה. וואו, היא ממש טעימה, נראה לי יש בה פיסטוק.